פיתחנו מכונה ראשונה בעולם שתמיין מלפפונים לשוק הישראלי ולחול. ‫70% מהתוצרת של המלפפונים בארץ ‫מיוצרת בשטחי החיטוב. ‫כבר 4 שנים משרד החקלאות ‫ואני מנסים לדחוף להקמת מפעל שכזה. ‫החלטתי לקחת את הפרויקט על עצמי ‫למרות ההתנגדויות הרבות והמכשולים בדרך, ומתוך אמונה שזה הדבר הנכון לעשות, והתועלת שבו רבה לכלל המשק והצרכנים בישראל. אני שמח שהגיע הרגע שבית האריזה למיון ואריזת מלפפונים, הראשון מסוגו בארץ ובעולם, יוצא לדרך.